חשוב. בבקשה, אתה מביא בעצם תחקיר על גילויים חדשים בפרשת העמותות. כן, במפלגת העבודה דריכות זו מילה צמחונית לתאר בה את המתח בישראל אחת לקראת פרסום דוח מבקר המדינה על העמותות שאמור להתפרסם בעוד שבועיים. בכירים במפלגה חוששים שכמה מהאנשים הבולטים במפלגה מעורבים בפוילשטיקים שהם לכאורה פליליים, ומה שחמור לא פחות שחלק מהמעשים, כמאמר המשורר, נעשו מהמקפצה. הנה. טוב. אין לזה סוף, אתה לא רואה סוף. הם משתמשים בכל הכלים, הם לא בוחלים באמצעים בכלל. זה לא ייאמן. זה מדובר, זה היה מנוהל כמו המאפיה. ביוני 95, כשאהוד ברק עדיין פוליטיקאי בחיתולים, מקימים גיסו עורך הדין דורון כהן וחברו לסיירת לוני רפאלי עמותה ראשונה, העמותה להוגנות בדרכי שלטון. אלה מסמכי היסוד של העמותה, שמטרותיה ושמה משתנים 3 פעמים, הכל על פי התקדמות הקריירה הפוליטית של אהוד ברק. ההחלטות על השינויים בעמותה מתקבלות פה אחד, הפה של עורך הדין דורון כהן. בחודש מאי 95, כשאהוד ברק כבר מועמד העבודה לראשות הממשלה, תעשיית העמותות של דורון כהן עולה קומה. מבניין המשרדים הזה ברחוב אבא הלל ברמת גן מוקמות עוד 5 עמותות. זהו משרדו של עורך הדין שמואל ליאור, שעובד עם מפלגת העבודה שנים הרבה. עורך הדין ליאור הקים לקראת מערכת הבחירות לא פחות מ10 עמותות. עיניכם הרואות, יש לו לליאור זיקה חזקה לענייני חינוך. אבל גם העמותה לעתיד החינוך בקריית ביאליק, כמו מניין אחיותיה, רשומה דווקא ברחוב פיינשטיין 2 ברמת אביב ג' בתל אביב, מענו הפרטי של הפרקליט ליאור. רוב העמותות שהוזכרו עד כה נועדו לשמש מסלקות של כספים. במשרד הזה, קדם פעיל אנוך, ברחוב היצירה ברמת גן, הוקמו עמותות שנועדו לפעילות שטח. על הקמת העמותות כולן ניצח עורך הדין דורון כהן בניסיון לטשטש את מסלול זרימת הכספים. סיפרו לנו ניסים עורכי דין שהתקשרו לדורון כהן ואמרו לו, תשמע, אנחנו איתך, צריך להפיל את ביבי, מה אנחנו עושים? והם חשבו לתומם שכהן יגיד להם, תשמעו, תעמדו בצמתים, תקימו חוגי בית, אבל הוא אמר להם, לכו לרשם העמותות ותקימו בשבילי עמותות, וכך בדיוק הם עשו. על פי התחקיר הזה, למה היה צריך כל כך הרבה עמותות? פשוט כדי לעקוף את חוק המדינה. חוק מימון מפלגות קובע, אסור למפלגה או מועמד לקבל תרומות ממי שאיננו אזרח ישראלי. גובה התרומה המקסימלי הוא 1,700 שקל ליחיד, והכל, וזה חשוב, הכל חייב להיות שקוף וגלוי. למפלגת העבודה לא הספיקו מן הסתם 65 מיליוני שקלים שהם קיבלו מקופת המדינה, ואהוד ברק יוצא למסעות בארצות הברית בעיקר, שם הוא אוסף תרומות. כמה מהתורמים, כמו אייב הירשפלד כאן בתמונה, מצהירים בגלוי על מסלול עוקף חוק מימון מפלגות. הירשפלד הודיע, שילמתי 2 מיליון שקלים עבור מודעות תמיכה בברק. רוב הכספים שנאספו בארצות הברית מוזרמים לעמותת רבין אליינס שרשומה בארצות הברית. מטרותיה מוצהרות איסוף כספים למטרות חינוך בישראל. רק בגלל ההגדרה הזו קיבלה העמותה משלטונות המס האמריקנים פטור ממיסים. שימוש בכספי תרומות שלא למטרה המוצהרת הזו הוא עבירה בארצות הברית ובישראל. יובל רבין, שמשמש בהנהלת העמותה, מגלה שאנשי ברק, דורון כהן ויצחק הרצוג, גם הם חברי הנהלה, עושים שימוש בעמותה כצינור להזרמת כספים לעשרות עמותות שפועלות בארץ. רבין מבקש הבהרות. הוא פונה פעם, הוא פונה עוד פעם, מישהו לא מקבל את העברות, הוא פורש מההנהלה במורת רוח ואומר, מה שמטריד אותי זה שהעמותה שנושאת את שם אבי לא תשתרבב לדברים האלה. החוק, אתה זוכר ניסים, קובע מפורש, במערכת הבחירות אין כספים עלומים. עורך הדין יצחק הרצוג פנה ערב הבחירות למכון תצפית בירושלים והזמין סקר על עמדות של עולים מיוצאי ברית המועצות. הדעת נותנת שהרצוג פעיל מרכזי בישראל אחת לא הזמין את הסקר בשביל איזו עבודת בית ספר של הילדים שלו. עלות הסקר 29,000 שקלים. בבקשה. הוא פנה אליי באופן אישי, הזמין אצלי עבודה, ואני מסרתי את העבודה אליו בעצם אישית. האם היה ברור לך, דוקטור פיין, שהעבודה היא למפלגת העבודה, למרות שהמזמין הוא בוז'י הרצוג? כן, זה היה ברור. היה טלפון עם אדם בשם גאון שדיבר איתי, והייתה איזו הבהרה טכנית לגבי הסקר, והיה לי ברור גם שזה מיועד למפלגת העבודה. למי הוצאת את החשבונית?
ליצחק הרצוג אישית. התשלום על סך 29,000 שקלים נתקבל מהרצוג בשני צ'קים בנקאיים. יענו מנהל הבנק הוא שהזמין את הסקר. חשבתי שכנראה שמישהו לא רוצה שאני אדע מה המקור של התשלום, ויש לו כנראה סיבה טובה שכך זה יקרה. כי זה הרי לחלוטין לא שכיח לקבל ממפלגה שמזמינה עבודה צ'ק בנקאי. מעולם לא קיבלתי בעצם צ'ק בנקאי משום גורם שעבדתי עבורו. לפני 3 חודשים מקבל להפתעתו דוקטור פיין טלפון ממשרד מבקר המדינה. שואלים אותו, האם אכן קיבלת צ'ק בנקאי מעורך הדין הרצוג? כן, משיב פיין, הוא ממהר לטלפן להרצוג ושואל, תגיד, מה קורה? התקשרו ממבקר המדינה. האמת היא שעולמו חרב עליו. הוא היה בהלם שמישהו מצא את הצ'קים האלה. אתה זוכר איזה מילה שהוא אמר, איזה תגובה? או משהו היה שם פשוט שקט ענק? אוי, איך הגיעו לצ'קים האלה? אוי ואבוי. משהו לא חרב עליו. עורך הדין הרצוג ניסה להסתיר באמצעות צ'קים בנקאיים את מקור הכסף, ועכשיו מבקר המדינה שואל למה. כבר בעיצומן של הפגנות הסטודנטים נגד ממשלת נתניהו ידע ארז אשל ממנהיגי המאבק לאמץ למחנה ומובטלים. במטה ברק הבינו שהקומבינציה הזו מצטלמת מצוין. 300,000 מובטלים זה לא חירות! בוז לממשלה! זה לא חירות! אבי עובדיה צירף לפעילות את דוד, שם בדוי. התחלנו בטלפון ציבורי, ברגל הלכנו. ופתאום דוד, שרצה לעזור לחבריו המובטלים, פוגש אנשים צעירים עם משקפיים עגולים. היו פגישות עם ברק. באיזה שלב היו פגישות עם ברק? פגישות עם ברק דומני שכמה ימים לפני שהעמותה קמה. פעילים בישראל אחת, בהם ארז אשל, טל זילברשטיין, עינב עזריה ואחרים, מקימים לאבי עובדיה וחבריו עמותה. ואז מסדרים לנו גם מכוניות, הרבה מכוניות. ואז מסדרים לנו פליירים במאות אלפים. בקיצור, יש כסף למה שאתה רוצה, כל דבר שאתה רוצה, כל פעילות שאתה רוצה, יש כסף. זאת אומרת, ואתה שואל, רגע חבר'ה, מה זה, מאיפה, למה, מאין זה בא, מה אומרים לכם? שזה נתרם בכל מיני קרנות מסוימות. זה היה מאות אלפים או מיליונים? אני מאמין שהיו מיליונים, לא יכול להיות שמאות אלפים. אתה יודע מה? רצינו לקנות חוצות לתנועה. חוצות לתנועה. היה לנו כסף, צריך להוציא מהכיס. פתאום יש לך 10,000 חולצות. 15,000 חולצות. מה עושה? תוכל חבילות. אבל יא רבק, לא היה לנו כסף לקנות חולצה. מה קורה פה? ותמורת השפע הזה הנחיתו אנשי ברק משימות יומיות על המובטלים שהפכו ניצבים בהצגה גדולה. אבי, דוד והחברים נשלחו להפגנות, לאולפני טלוויזיה, אפילו את הטקסטים שמו בפיהם. ארז אשל, הבן אדם הזה פשוט התנהג ללא בושה, ללא טיפה של מצפון. טיפה של מצפון. מה הוא עשה בעצם? הוא כותב את התוכנית העבודה, הוא נותן את ההוראות, הוא קובע מה תהיה התוצאה, מי יהיו השופטים ומה יהיה מזג האוויר. בכסף מומן אך ורק לפעילות של ישראל אחת בצורה קפדנית. לקראת חג הפסח מקימים המובטלים של ישראל אחת אוהל בגן סאקר בירושלים. מזמינים לשם את אהוד ברק לקבלת פנים של לולולו, ולנתניהו מכינים מלחמה. מחממים את העניינים, מתסיסים את העניינים, ומחכים לקוף אותו, להכין שם התפרעות רצינית. מישהו מהפעילים מגלה, הליכוד שולח לכאן בריונים. אין בעיות, אומר ארז אשל, אני שולח לכם את הצוות המקדים. בריונים אחד-אחד. בריונים אחד-אחד. זה פשוט עריות שאתה רואה בעיניים שלהם, עיניים של רוצחים. עיניים של רוצחים, אתה מסתכל ואתה אומר, אלה מסוגלים לכל. אני מזהה אותם בצומת גלילות, מגלילות, כשאז עומד שם צלם עם ראש פתוח, עם גולגולת מרוצצת, עם גולות דם, ואני מתחיל לזהות את האנשים. והאנשים החזקים האלה הם חברי עמותה אחות שהוקמה בדיוק על ידי אותו משרד עורכי דין ברמת גן. זוכרים? תקווה לישראל. זוהי כתובתה של העמותה, רחוב הבוסם 34 בכפר שלם. בראש העמותה עומד בחור צעיר שמוליק לוי, שאיתו יודעים בכפר שלם, איתו
לא מתעסקים. כן, היה מכות והיה בלגן. מדי ערב יצאו מרחוב הבוסם בכפר שלם בין 80 ל-150 צוותים למשימות בריונות והדבקה ברחבי הארץ. התשלום נדיב ביותר. 350 שקל שעתיים, 3 זה משמרת, ועושים איזה 2-3 משמרות בלילה. זאת אומרת, אתה בלילה יכול לסגור על פיה. כן, משהו כזה. איך קיבלו את הכסף? מזומן, ירוק, איך? מזומן. היינו באים למישהו בבית, והוא היה מחלק לנו את הכסף. מוציא מה שקוראים סטיפות מהכיס? מהכיס ומחלק משכורות. מזומן. משהו, קבלה, חשבונית, ניירות? שום דבר, חבל הזמן. שום דבר. כל מזומן, לא קבלות, לא עניינים, שום דבר. וכמעט מדי ערב אלדד מזהה שם ברחוב הבוסם מישהו מוכר מאוד מהטלוויזיה. אני זוכר שראיתי את טל זילברשטיין עומד שם ומחלק את כל צוות, שולח כל צוות למקום אחר, לתלות מודעות, להוריד מודעות, לעשות את העבודה. חיים, עד כמה מהתחקיר הזה החוטים מובילים לקודקוד, לאהוד ברק? בישראל אחת לפחות אומרים, אהוד ברק לא ידע. הוא גייס כספים בחול והוא לא ידע שהם מוזרמים בדרך כלשהי לפעילות של העמותות שלו בארץ. הוא תדרך ראשי העמותות ולא היה לו מושג ירוק שהם נוהגים אלימות או שמשלמים שם בלי קבלות. אהוד ברק לא ידע.